סבבה. לא יודע, זה מצלם, מה איתך? אני רוצה היום את הוידאו הזה בפייסבוק. על כל העולם. טוב שזה לא שעה, כעבור שנה. בוא נעד, זה משהו טורף. תביא את הבקבוק השני. לא, לא וויז'ט. למה רעשת? מה, הבקבוק יותר גדול. עוד יותר גדול. יספיק לכולם? אוף קורס. יש מספיק אקסל? אני אחזק לעצמי עוד קצת. מה, אתה מוותר עליי, תביא, אין שם, תביא עוד. לאן אותי, יש? לא, יש עוד אקסל? אני לא הייתי מצלם. מה לא הייתי מצלם? נגמר. בשניות האלה. הרגע.